במיוחד בבוקר, אני לא רוצה לקחת חלק בהפגנות ובנאומות. בנו יש פה ידידה שהיא גם עוזרת שלי שיש לו יום הולדת, אז בנו קצת לשתות את הכוס קפה ולברך. ובכוונה תחילה, לא בנו בערך. אבל בכל זאת אפשר לבטא על ההקשר. התמיכה שלה גם חשובה בעניין. ההקשר הוא גם בוודאי חשוב, ולכן אמרתי, אנחנו מנסים לעשות שלום בין היהודים ולא מלחמות בין היהודים, ואנחנו לא מוכנים לוותר על העמדה הבסיסית שלנו. אני רק רוצה להזכיר שגם כל ראשי הציונות, כל האבות המייסדים, גם הרצל, גם ז'בוטינסקי, גם פינסקר, כולם, אתה יודע, לא בדיוק הקפידו בשבת בבוקר להגיע לבית הכנסת. ואנחנו מכבדים גם אלו שהולכים לבית הכנסת בשבת. אין שום סתירה בין השניים. פינסקר עשה אותו אמנסיפציה, אז אולי גם אתם צריכים את אותו אמנסיפציה שלכם. אנחנו קודם כל, יש לנו משנה סדורה ואנחנו מעולם לא סוטים ממנה. ודבר שני, אמרתי ואני חוזר ואומר, מה שרואים פה באשדות, הנוכחות תרבות, זה תוצאה ישירה של חוק המרכולים. לכן כל אלו שטוענים שלחוק המרכולים אין משמעות וזה הכל רק רטוריקה, הוא פשוט טועה מטעה. זאת תוצאה ישירה. במקומות רבים קבלת החוק, אישור החוק, התקבל כפקודה להסתער על כל הנושא של אותו מה שאנחנו בדרך כלל מקדשים סטטוס קוו. המקומות, החנויות והזאת פתוחים משך עשרות שנים. הניסיון היום לסגור אותם, זו פגיעה ישירה בסטטוס קוו וזו תוצאה ישירה של החוק המרכולים.